אני ביקרתי בסוסיה, אני אומר פה לפורום, לפני שזה יצא שמחלקת המדינה למדה להגיד את המילה סוסיה ולדבר על זה תקשורתית, וכל שרי החוץ. הייתי באזור לשם ואמרו לי בואו תשב, והגעתי לשם בבוקר שלא היו שם לא גורמים בינלאומיים ולא אף אחד. ושישבנו, ושבסוף הסברתי להם שיש פה נחישות שהיא ברורה מאוד וכדאי מגיע לפתרון, יצאתי משם עם צוות, שמאז נפגש כבר כמה פעמים, שהם מוכנים, כי הם ראו שיש נחישות, הם ראו שיש בגץ, הם ראו שאנחנו מאוד נחושים, הם ראו שאני אמרתי להם שיסתיים הרמדאן, אם לא יהיה פה דיאלוג שהם עוברים במקום מוסדר, הכלים יעבדו, ויש הידברות. סליחה, אגב, הפגישה השנייה או השלישית הייתה היום בבוקר כבר. הידברות על החלופה שהמדינה רוצה? בטח, חלופה או שאנחנו רצינו אז, אבל היא צמודת שטח אילייתא, היא משנה. כן? מה? ועכשיו הם מסכימים. ואני אומר, זה גם בגלל הבג"ץ, זה גם בגלל שאנחנו באנו, למרות שבג"ץ לא מחייב אותנו לעשות, אנחנו באנו ואמרנו שאנחנו כן רוצים לממש, לכן אני מאוד בעד ההידברות.